עם עלות השמש, נסתער! מה יש לצפות מנבערים מדעת שמוצאה מגזע מכולל? כל אורם אדום מראה פניהם היום, כל קיום המשגה אומלל. לא אנושיים כלל, נגרש אותם, הם לנו לא דומים, מהשטן לבטח, מלחמה נכריז נגדם. לא נזוז אף שעל, נחסל כאן את כולם. חברי פנים כולם, והם רודפים רק בצע, אסון גדול תגרום נוכחותם. למרות חסות תמימה, אין כלום בנשמה. חיים מאורגיהם יש דם. כי הם פראים, לא אנושיים כלל. הם פראים. מרצחים בדם. הם לנו לא דומים, אמון אסור לתת בם. הקרב מתחיל, הוא עוד לא תם. כי הם פראים, איך אתה בידינו? טוב, הקרב עוד לא נעד. הם יהרגו אותו עם עלות השחר, סבתא רבא. עלייך לעצור אותם. אבל איך? ביתי. שכחת את החלום? טעיתי, סבתא רבא, הלכתי במסלול לא נכון. אני עובדת את זאת. המצפן. זה החץ מחלומך. אז צדקתי, החץ מצביע עליו. הזריחה. עוד לא מאוחר, ילדה. נשבות האדמה, ינחו אותך. את יודעת את הדרך, ילדה. עלייך ללכת בה. זה יהיה היום. קדימה! זה יהיה הבוקר. הביאו את השבוי! עוד מעט נראה כאן את סופה. לא יודעת איך ומה, אך עליי למצוא דבר מה. לא יהיה שלום. איך אפרוץ את החומה. יש לנו מיוקר. שהשנאה כאן מקימה. הדברים יצאו להילחם. רוח שמש אדמה. כל עוד יש בי נשמה. הרגו אותם! אני שפך דמם! יש לחסל אותם, זה גזע מזוהם ו... לא עוד קרב ומלחמה. הוא התיידד איתם, וגורלו נחתם, וטוב אדם עוד לא... ונפשי, יש